ניסיוני, שזה כאילו להמר על סך כל הדברים שלך. אתה מבין? זה לא ניסיוני קטן. עכשיו תראה, את הרציונל במה שאני אומר, הוא כדרך לפחות הוא מבין. הוא מבין שאם הוא ישאר כל דבר מה הסיבה, הוא בסוף יגיע שזה שווה, הוא מבין. אבל הוא מפחד ליישם את זה, כי הוא אומר, אם הייתי שם, הייתי יכול בקלות ליישם את זה. אני לא שם. למה אני מפחד? כי זה קונפלקס. הייתי בא, הייתי בדיכאון, ובאמת הכל היה בשביל כלום. מה עשיתי? עשיתי את הדברים שאני אוהב. מה שרציתי עשיתי. ועד שהצלחתי כאילו לחזור וכאילו לבנות את עצמי איזשהו בסיס, אתה יודע, כאילו בחירות, עד היום כאילו יש לי כאילו... אבל אתה עוד פעם מציג את זה כקונפליקט, אתה אומר, פעם הייתי באחד... לא אמרתי שהייתי באחד. לא, לא, נניח, אתה מציג את זה. אמרתי שהכל כאילו מה הטעם שלך, אני אמרתי, חיים, אני אמרתי... רגע, אבל אתה לא נשארת שם בחוויה, לא, אבל אתה לא באמת היית... זה לא אותו דבר בכלל. אתה תקשיב, יש, כן, אתה היית במצב של ביוס כללי. לא, אני אדבר גם אחרי שיצאתי מהסאגה הזאת של ביקום וכל זה, שאלתי את עצמי את השאלות, מי זה אלוהים, למה צריך להאמין, מה הטעם של החיים. אבל עדיין היה לך טוב ורע, עדיין היה לך טוב ורע. ועכשיו אתה, תראה, פעם היית 2% טוב ורע, ו-98% לא היה לך טוב ורע. כאילו, כמעט לא היה אכפת לך משום דבר. אז אמרת, טוב, יאללה, מה נעשה? בוא נלך לטייל וזה, ולאט לאט לאט התפתחו לך רצונות, והתחלת לרצות יפה. אז עכשיו אתה נמצא במצב, נגיד, ש-50%, יש לך טוב ורע, 50% אין, בסדר? אבל יש מצב של 100% אין טוב ורע. מצב של 100%, כי גם אז היו דברים שלא רצית שיקרו. אבל יש מצב שאתה ביוש כל כך מוחלט, שכבר לא אכפת לך באמת משום דבר. שום דבר באמת לא, באמת לא, באמת אף אחד כבר לא יכול להיים עליך, כי מבחינתך הכל איננו. מבחינתך תביא, תיתן, תיקח, יש, אין, זה לא אכפת לך. ומתוך מקום כזה, עכשיו הדברים קורים. זה מקום אחר. ואז הם גם, אז אתה גם נשאר שם, כי אתה כאילו היית כמעט, ו... מה? זה לא קליק לי אפילו, אני לא צריך להבין את זה. מה אתם בפי כוח העניין? אתה מבחינתך, תעשה היכרות. תקשיב, האם זה הגיוני לילד קטן, שכשהוא יהיה גדול הוא יוכל לרוץ מאוד מהר? לא קליט, אבל הוא לומד עם הזמן. כן, נכון. מה אני בא לומר? אתה לא יכול לתפוס, אתה אומר, שקשה לך לתפוס את החוויה שבה באמת לא אכפת לך משום דבר. נכון. אני מבין, אבל אני יכול לעשות לך היכרות. עם החוויה, אתה רוצה להכיר אותה? כן, אז איך עושים הכירות? מדברים על זה, חושבים על זה, בודקים את זה, מפרגנים לזה, לא אומרים שזה לא קיים. בודקים, מתבוננים, חושבים על האופציה, אז וואלה, ומה יקרה אם באמת לא ירצה שום דבר? יכול להיות שאתה בסוף תתאהב בזה, ומחד תגיד, בוקר אמן לא רוצה כלום, זהו, סופי. אני חושב שאם אני אגיד, הכל יהיה יותר קל. עושים הכירות, לא יהיה יותר קל, לא יהיה קשה בכלל. איזה קל, נגמר, זהו, סגר מחדש. לא, אני בא להגיד, תראה, סליחה שאתה נראה לך, זה כמו מדע בדיוני, זה גם אני אגיד לך, תחשוב שאתה אבן, איך אני יכול לחשוב שאני אבן? מה, אני לא אבן, נכון? אז בוא נעשה עם זה היכרות, בוא נלמד על הנושא. אני שאל את זה, מה חקבתי מהשאלה, מה אני אמור לשאול את עצמי? תחשוב. אני רוצה לצחק שיניים, מה, אני רוצה לצחק שיניים? לא, תחשוב, תחשוב על עצמך. לאיפה אתה רוצה להגיע, אני אגיד לך מה לחשוב. למה אתה רוצה להגיע? למה, אוקיי, לאיפה אתה רוצה להגיע? אל תחשוב על שום דבר, לאיפה אתה רוצה להגיע? מה זה יפה? לא, אתה אומר, על מה אני אחשוב? אבל מה אתה רוצה להשיג בסוף? אתה רוצה שיהיה לך יותר קל בחיים? תקשיב, תקשיב, אתה עכשיו הולך לעבודה? לפעמים אתה מתעצבן בעבודה? כן, אתה רוצה להתעצבן פחות בעבודה? לפני שאתה הולך לעבודה? לא משנה, לפני שאתה הולך לעבודה? לפני שאתה הולך לעבודה? נו. לך לבית קברות הקרוב, תסתכל, תגיד לעצמך, אתה רואה? ועוד זה יש פה. עכשיו לך לעבודה. עכשיו, הדברים האלה בסוף... בראש שלך יתערבבו, ובסוף אתה תהיה גם וגם. בסוף אתה גם תריב עם הבן אדם, אבל גם תדע שאתה בדרך למטה. אני אבין שסתם לך, אני יודע שזה סתם, זה אין איזה משמעות ואין איזה... זה יהיה גם וגם, גם וגם, גם וגם. נו, אוקיי, זה מקובל יותר. בסדר, מי אמר שלא? גם וגם. אבל לאן מובילות אותי השאלות האלה? לא הבנתי אותך. מוביל אותך לחוויה של שחרור, שאתה יותר נהנה מהמשחק. יש פה משחק, בעולם הזה יש משחק. אבל יש משחקים אחרים שמשגעים אותי. מה לדוגמה? לא יודע, למה לא מסתדר לי? מה לא מסתדר לך? מה לא מסתדר לך? נגיד, משחק הכסף. משחק הכסף. אני אתן לך דוגמה, אתה מברס מזה שמשחק הכסף לא מסתדר לך? כן. גם אני רואה. תחשוב על זה בפרספקטיבה יותר גדולה. תחשוב על זה בפרספקטיבה יותר גדולה. לא מסתדר לך משחק הכסף? תגיד לעצמך, אז מה?
אז מה, אז מה מסתדר לי הכסף? אז מה קרה? תכלס, מה קרה? מה, לא מסתדר לי, זה מה קרה? אין לי חופש, לא זה מה קרה. אה? אין לי חופש. אז מה קרה? מה אתה לא יכול לעשות? בגלל שאין לך מספיק כסף. מה לדוגמה? איזה, מה אתה רוצה ואתה לא יכול לעשות? אני עוד בכל העולם. אז אתה לא בכל העולם, מה קרה? זה עושה לי לא טוב, זה נצא. אז רע לך, מה קרה? אז רע לך, מה אכפת לך? אבל דבר כזה מה שאתה אומר, אני יכול להגיד על כל דבר אחר. נכון, תגיד. לא קשור, על הזוגיות, על אוכל, על הכל. נכון. זה לא יותר משעמם, זה בכלל יהיה משעמם. תקשיב, זה לא משעמם, תקשיב. אבל אם אתה אומר לי ככה, אז אני שם הבא לי כמו ככה, פום טום טום, אני אגיד מה קרה ומה קרה. לא, אתה לא הבנת אותי. אתה לא הבנת אותי, אתה לא הבנת אותי. אני אסביר עוד פעם, אני לא אומר שב ואל תעשה שום דבר. אומר תעשה, תפעל, תלך, תאכל, תשתה הכל. אבל תזכור שזה רק קורה. זאת אומרת, זה לא אני באמת אכפת לי. תגיד לי לא אכפת כלום ועכשיו אני זורם. זה כמו נגיד שאני מכניס אותך למגרש. אני אעשה את זה, אבל יש לי תשוקה לזה, אני לא מבין, איך זה יכול להיות שאני אכפת לזה? אני אמרתי, לא, השאלה... אם אני רוצה לטוס לי, אבל סתם דוגמה עכשיו לאמסטרדם, אוקיי? אני רוצה לעשות סוף שבוע, ונגיד עכשיו, חבר שלי יורים לי טלפון ונגיד אני עסוק. בסדר? לא יכול, זה עושה לי צער, זה נורמלי. איזה שאלות אני אמור לשאול? למה אני לא רוצה לשאול לאמסטרדם בגלל חבר שלך? יש שם מסיבות יותר טובות. לא, אמר משהו אחר. אמר משהו אחר. עוד פעם. אתה רוצה לנסוע לאמסטרדם? תיסע. אוקיי. אני אומר משהו אחר. שאם יבאס אותך, כשאתה נוסע לאמסטרדם, יכול להיות שיבאס אותך, למה אתה לא עושה משהו אחר? נכון? תגיד, למה אני עכשיו לא עושה כסף שם? למה אני לא נוסע למקום אחר? נכון. עכשיו תהיה בביוס שאומר למה אני פה ולא פה. אז תגיד לעצמך, כאילו תוריד את ההתלהבות שלך מאמסטרדם, תגיד רגע, מה זה בכלל משנה איפה אני נמצא? עכשיו תיסע לאמסטרדם, הבנת? כאילו, תראה, בחיים, בכל דבר יש חיסרון. אתה נוסע לאמסטרדם, ישר קופץ לך בראש, רגע, אולי אני צריך להיות שם, אולי אני צריך להיות שם, אולי אני בכלל לא צריך לנסוע, אולי אני צריך לנסוע יותר, אולי אני צריך לנסוע פחות. לא משנה מה אתה עושה, תמיד יש לך בראש, אולי אני צריך להישאר עוד שעות נוספות, אולי אני צריך בכלל לעבוד פחות. הג'וקים האלה לא מפסיקים, כן. אז אני מסביר לך מה הפתרון, כל פעם שיש לך מחשבה בראש שאומרת לך, זה יותר טוב מזה, כאילו, היא לא נותנת לך מנוח. נכון. לא תוכל להיות מרוצה, אני רוצה להיות מרוצה מזה, וזה מה, אני לא יכול להיות מרוצה, רוצה מרוצה די, רוצה לנסוע לאמסטרדם ולא לחשוב על שום דבר אחר. נכון, נגיד, באמסטרדם רוצה להיות בגרמניה אחר כך. איזה אחר כך, איזה אחר כך, במטוס, זאת אומרת, חבל שבקום. ואתה מצטער על זה שמתבס את הכס. לא רק זה, אתה יושב במסעדה לאכול, אתה מבואס מזה... תקשיב, אתה יושב במסעדה לאכול, אתה גם מבואס מזה שלא הזמנת משהו אחר, ואתה גם מבואס מזה שאתה בכלל אוכל. נכון, אני סולג את הרופא שאומר לי שיש לי קולסטרול, אני סולג את הכל באותו רגע. אני רוצה, תקשיב, בוא נסכם. אני רוצה להביא לך חוויה, שפעם אחת תהיה מרוצה. מה זאת אומרת מרוצה? שמבחינתך, אתה לא, מבחינתך זה מושלם. מה זאת אומרת מושלם? שלא קופץ לך בראש רגע, אבל זה יותר טוב, אבל זה יותר טוב, אבל זה יותר טוב. אני שניחה. ואיך אפשר להגיע לזה? שנייה, שנייה. זה דומה לסטלה כאילו? לא סטלה, לא. לא, למה שאני מסכים. אם זה דומה, זה דומה. אני שיפוצץ העולם באותו. זה דומה, נכון, דומה, הנה. דומה. אתה לא יכול לאהוב את מה שיש, כי במה שיש, יש חסרונות. אומרים לך, תאהב את מה שיש. אתה אומר, אבל יש בזה חסרונות. איך אני יכול לאהוב את זה שאני, נכון שאני אוהב את זה שאני באמסטרדם, אבל עדיין אני מבואס, ויש שלום במקום אחר. יש חסרונות. וכל דבר בעולם, יש בו חסרונות. אתה תהיה נשוי, אני לא רווק, אני לא רווק, למה אני לא נשוי, לא משנה. אני פה, אני לא שם, אני שם, לא משנה. הדרך מילוט, זה כל פעם שקופץ לך בראש, רגע, זה יותר טוב מזה? תגיד לעצמך, לך הפוך, תעשה הפוך על הפוך, במקום לנסות להגיד לא, לא, זה יותר טוב, תגיד שניהם שווים. תעשה את ההפוכה, אני אתן לך דוגמה, אתה עכשיו בא לשבת, אתה נגיד עכשיו טס, אז קופץ לך לראש מחשבה שאומרת לך, רגע, למה אתה לא נוסע למקום אחר? אז אתה מתחיל להתווכח, לא, כי זה יותר טוב, כי אתה כאילו מנסה להגן על עצמך, להגיד זה יותר טוב, זה יותר טוב, זה יותר טוב. לא, תעשה את ההפוכה. כשהמחשבה אומרת לך, תקשיב, אתה יודע, אתה פה ואתה מפספס שם, תגיד, נכון, אבל את האמת, מבחינתי לא אכפת לי לא זה ולא זה, שניהם לא מעניינים אותי. כאילו, לך צעד אחד אחורה, תגיד, מבחינתי להיות לא פה, אבל מבחינתי למות בכלל. זה מין סוג של שקר, אבל... זה שקר, אתה עושה אפוא, למה שקר? אתה כאילו מראה את זה שקר שלו. אתה עושה את ההיפוך, אתה כאילו אומר למוחלט, עכשיו נרגעת,
יפה, עכשיו תמשיך את הנסיעה. לא, לא הצלחתי לקבל. רגע, הוא יסביר, מה הבנת? אני הבנתי פה משהו, אבל אנחנו רוצים לעבוד על המנגנון. זאת אומרת, אם עכשיו אני אומר שטוב לי, תמצא את הרע של זה. אם רע, סתם בדוגמה. דוגמה עכשיו אני... אבל לא אמרתי זה, אני לא, לא, אני רוצה ללכת עוד יותר כאילו לבייס. אנחנו רוצים כאילו, מה שנקרא, לשנות את התקליט. זאת אומרת, אם אני גם אומר אני רעב, תגיד שאתה לא, כאילו... תראה את השינוי שאתה לא רעב. תעצור את עצמך. אם אתה לא רעב, תאכל. זאת אומרת, כאילו תשגע, כאילו תהפוך. לא, לא, אני לא הבנתי. בוא אני אסביר. אני גם אני... אתה לא הבנת את זה ככה. אני הבנתי שאתה אמרת. מה אתה הבנת? אני הבנתי שאמרנו אני רעב, תגיד לך אם אני צריך שאני רעב. עוד פעם, עוד פעם? לא, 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 עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתה קם בבוקר, בא לך ללכת לעבוד, לך תעבוד. בא לך ללכת לעבוד, אתה אומר, היום בא לי עכשיו להיות מיליונר, לקנות את הבניין ממול, קום, תקנה את הבניין ממול, בסדר, תעבוד. עכשיו, מה שקורה שתוך כדי עבודה, פתאום קופצות לך מחשבות שמתחילות לשגע אותך. אתה יודע, אתה עובד קשה מדי. אתה יודע את זה. רגע, ואז מה קורה? אתה אומר, רגע, אבל אני רוצה לקנות את הבניין. ואז אתה נכנס לביוס. אתה אומר, רגע, אם אני לא אעבוד, לא יהיה לי. ואם אני אעבוד, לא יהיה לי את זה. ואז אתה מתחיל להסתחרר. בתוך כלל, נכון. רגע, ואז אתה מתחיל להסתחרר, שגם מפה חסר לך, וגם מפה חסר לך. אז מה הפתרון לסחרחורת? הפתרון לסחרחורת זה להגיד, יודע מה? אני מוותר על שניהם. מבחינתי לא זה ולא זה, לא רוצה... אבל איך אני יכול לעשות את זה באמת? להגיד את זה באוויר, זה הכי קל בעולם. אני אסביר לך, קודם כל... אני כל היום אוכל את הסרידה הזאת. לא, אבל מתי הפעם האחרונה? לא, אז תקשיב, תקשיב. קודם כל תנסה. תנסה, תנסה. נגיד שיש משהו שאומר לך, אתה יודע, חבל שאני לא אוכל משהו אחר. תגיד שיש לך מחשבה שאומרת, אתה יודע, זה משמין. תגיד, מבחינתי להיות שזה משמין ושאני אמות. לא אכפת לי, תגיד, לא אכפת לי משום דבר. יאללה, תנסה לאכול. אבל אני רוצה לאכול ואחר כאילו, יש פה... לא, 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 לא משנה, אני מנסה, תקשיב, אני מנסה להסביר לך, תקשיב, עוד פעם, התשובה היא זה מה שאנחנו רואים, תכיר את צורת החשיבה הזאת, תכיר אותה, תתיידד איתה, ואז היא תבוא לעזור רק שתצטרך. אוקיי, אז תן לי דוגמה, מחר קמתי לבוא, אני לא צריך לאכול צהריים, מה אתה אומר? תאכל צהריים. אני אומר לך סטופ, אומר לך, אתה רוצה לאכול צהריים, תאכל צהריים, עד כאן אין בעיה. אוקיי, בזמן אני חושב לאכול צהריים, אני אוכל את הפריחיות, אני שונא אותה, זאת אומרת, אם אני אוכל את הפריחיות, אני אתבאס מזה שאני אוכל שווארמה, ואם אני אוכל שווארמה, אני אתבאס מזה שאני אוכל את הפריחיות. עכשיו, תשובה, תבין שבאמת אין לזה פתרון. רגע, ואם אתה אומר, אבל לא מתאים לי, אני בכל זאת רוצה פתרון, ומזה התחלנו בהתחלה, אני בהתחלה אמרתי, לא, אין פתרון. אז הוא אומר, טוב, אין, אמרתי, לא, אבל יש. אני אומר, לא, בכל זאת, אני אומר, לא, אין דבר כזה, אין דבר כזה פתרון, אני רוצה, תביא לי פתרון. אתה אומר, אני רוצה תביא אותי למצב שאני לא יהיה מוטרד כל הזמן מזה שאני לא עושה משהו אחר. אתה רוצה דרך? תגיד לעצמך, תאכל שווארמה עם פריחיות ביחד. תגיד, לא אכפת לי מה אני אוכל. תכניס לעצמך לראש ששום דבר בעולם בכלל לא משנה. תגיד, מה זה משנה? בכל מקרה מת מחר. מה זה אכפת לי אם אני אוכל פריחיות שווארמה? ואז הוא יעשה יכול. אז הוא יקבל החלטות על עצמי. רגע, נכון. בוא נחדד יותר. עכשיו אני אוכל, זאת אומרת. נכון. קוראים לזה להסיר אחריות, נכון? תסיר אחריות, תגיד לא אכפת לי משום דבר.